הבעיה הכי גדולה לפי דעתי זה שהחברה הישראלית, אני אדבר אליהם, כי מצלמה, כן? אבל אני מתכוון אליך. הבעיה בחברה, הבעיה הכי גדולה לפי דעתי זה השינוי של החברה, השינוי החברתי, היחסים בין המדינה לאזרח, שזה בעצם זרקו, ועוד במדינת ישראל, את הנורמות הכי חמורות, שאם יש עם בעולם שהיה צריך לעמוד על הרגליים האחוריות ולהילחם נגדו, זה אנחנו. מכיוון שיש קוד נירנברג. קוד נירנברג בעצם זה מערכת נורמות שנקבעה אחרי מלחמת העולם השנייה, בעקבות משפטי נירנברג, שזה המשפטים של הרבה מאוד אנשים, ה-12 הבכירים ביותר מוכרים, אבל היו שם הרבה רופאים ואחיות. לא מספיק, להבנתי. לא משנה. כן, גם העונשים היו קלים יחסית, אבל זה לא משנה. היו משפטים שבעצם אחרי שניצחו את בעלות הברית, וזה גם תכף אני אסביר למה זה שונה קצת עם נירנברג 2 של ריינר פולמך, זה לא נירנברג 2, אבל ניסו ליצור מזה נירנברג 2. עשו משפטים, והטענת ההגנה של הנאצים, במיוחד בנושא של רופאים ואחיות, זה שלא היו נורמות, זאת אומרת, עשינו ניסויים בבני אדם, כי חשבנו שאנחנו מטיבים עם האנושות, לא היה איזשהו משהו שלא היה אתיקה. זה לא עמד להם, זאת אומרת, זה לא טענת הגנה שהחזיקה, כי אמרו, הייתם צריכים להבין מדעתכם, כבן האנוש, אתה עושה מה, שאתה לוקח מישהו כמוך, ואתה מתייחס אליו כאל מוצר. ומה שעושים היום גם בבעלי חיים. אבל אמרו, אוקיי, בוא נקבע, הסבים והסבתות שלנו. כן, נקבע קוד. בוא נקבע נורמות כדי שזה לא יחזור על עצמו. ולמה נקבע נורמות? כדי שלא יספרו לנו, אנשים לא יודעים את זה. הנאצים בעצמם אמרו שהרבה מאוד מהניסויים זה כדי להציל את האנושות ממחלות, ויהודים הם קבוצה באוכלוסייה שמעבירה טיפוס, זה לא היה נכון, אבל זה לא משנה, זה בדיוק אותו דבר, מה שאומרים כרגע על מי שלא מתחסן, אין לו תו ירוק, הוא מפיץ את המחלה, זה בגללו וכן הלאה, זה אותו דבר, אבל אז לא היה קוד נירנברג, היום כבר יש, אז מדינת היהודים, שהיא הייתה, שאבותינו היו הנסיינים, שעליהם עשו את זה, שהם נלחמו שיהיה את הקוד הזה, בדיוק, אנחנו נזרוק את זה לפח. אנחנו נגיד, נתעלם מזה בכלל. עכשיו, מה זה קוד נירנברג? מה הוא קובע? הוא קובע, הקוד נירנברג מדבר על ניסויים, אבל אחר כך זה על הליך רפואי בכלל. הפך לאמנות, אמנת אלסינקי, יש שם ועדות אלסינקי, ויש גם באוטווה, היה משהו בקנדה. היו כמה אמנות סביב זה, והמדינות התמיעו את זה, כולל מדינת ישראל, התמיעו את זה במערכת החוקים שלהם. ובישראל למשל יש חוק שנקרא חוק זכויות החולה, 1986 אני חושב, אבל תפסו אותי במילה, או 94. אבל בכל מקרה, חוק זכויות החולה, פרק הרביעי, מדבר על הסכמה מדעת. עכשיו, בעצם קבעו שצריכים להתקיים, קודם כל, המדעת הזה זה מידע. צריך להיות מידע שאתה מעביר, ויש, אם אני לא טועה, 4 דברים שצריך להעביר. חוק זכויות החולה, תשנ"ו 1996. סבבה. מה הסיכונים, מה הסיכויים, מה התועלת, מה הטיפולים החלופיים. אגב, אפילו מסכה, זה הליך רפואי, זה משהו שאמור למנוע מחלה, נכון? אז באופן עקרוני גם פה צריכה להיות הסכמה מדעת, כל הליך שברפואה, ואנחנו אימצנו את זה לגבי הליך שברפואה, לאו דווקא על ניסוי. והסכמה, וזה מה שאנשים מפספסים, הסכמה מובנה בתוכה, קודם כל אי הסכמה. אם אני צריך להסכים למשהו, אז אני יכול גם לא להסכים, כי אם אני יכול רק להקשיב לך ואני חייב להסכים, אז זה לא הסכמה. כן. אז זה לא הסכמה, זה לא הסברה מדעת, אוקיי, או משהו כזה. זה הסכמה מדעת, כן. ולכן הסכמה חייבת להיות גם את האפשרות לא להסכים, ואני לא חייב לך הסברים, ומותר לי גם לטעות, ומי קובע בכלל מי טועה? אתה חושב שאני טועה, אני לא חושב שאני טועה. זה דבר אחד. דבר נוסף, זה שההסכמה האמיתית חייבת להיות בפרטיות. לא יכול להיות שאני צריך להציג לך תו ירוק כדי להיכנס לחדר כושר, ואני באמת אגיד שאני קיבלתי את הזריקה הזאת, כי אני מעוניין בה. לא, אני מעוניין ללכת לחדר כושר, אני מעוניין לטוס, אני מעוניין שלא יבלשו אותי החברים שלי. למה אנחנו לא עושים בחירות? נכון. בפרספקס שקוף כזה שכולם רואים מה אני מצביע, אני מראה לכולם את הפתק ושם אותו. למה אנחנו לא עושים את זה? זאת המסיבות. אנחנו רוצים שאנשים יכריעו הכרעה אמיתית, בחירה מדעת. אותו דבר גם בבחירות רפואיות. על אחת כמה וכמה הייתי אומר. ולכן כל הדבר הזה, אם היינו שומרים על הקודים האלה, שבאו ואמרו לנו כבר אז, שלא יבלבלו לכם, שלא יעבדו עליכם, שזה בגלל איזה מחלה, בגלל איזה משהו, עכשיו נזרוק את הכל לפח, נזרוק את כל הנורמות, נחזור אליהם אחר כך. לא, הנורמות האלה קיימים אחרי שואה. כן. זאת אומרת שאם אנחנו לא נשמור עליהם, זה מה שיכול לחזור. וכשאנשים אומרים, למה אתם משווים? אני מייצג ניצולי שואה.
מובר השערה ואחרים, שפנו ל-ICC, ל-International Criminal Court, ואני הקראתי שם מכתב בשמם, שהם אומרים, כל התהליכים האלה שאנחנו רואים היום, זה לא בשואה אמנם, זה טרום שואה. נכון. זה היה, ככה זה התחיל. ככה התחיל, לקחו אנשים ותחמו אותם, וזרקו, לא היה יותר פרטיות, לא היה כלום. אנחנו, היום, העם שלנו, אם אתה שואל אותי על הקורונה, אם יש משהו, הנזק הנורא, עזוב עכשיו שחיסון לוקח לפתח בדרך כלל 8 עד 10 שנים. ואם אתם מדברים על חיסון בטכנולוגיה חדשה, 15 שנה, עד שיעבור את כל הרגולציות האמיתיות, אם בכלל. גם אין היום יותר מדי רגולציות אמיתיות, כי יש הרבה כסף. FDA לא עושה ניסויים, FDA לא בוחן את הדברים, הוא מקבל את המידע מהיצרן, והוא צריך לסמוך עליו. וזה תלוי כמה כסף זרם שם. אנחנו ממש... בדיוק.